אנחנו היום סוגרים את נושא מודל קיינס, ושמעתי שהשיעורים לא היו קלים, וזה בסדר, כי היום אנחנו נעשה אותם בצורה פשוטה, נראה אותם, נראה איך פותרים את השאלות. זה לא באמת קשה. יש כמה דברים שנתתי לכם להתמודד, זה לא באמת קשה. שימו לב, חבר'ה. אנחנו בשבוע שעבר דיברנו על שלוש דרכים שונות שבהן הממשלה יכולה לנקוט כדי לסגור את אותו פער דיפלציוני, את אותו פער ביקוש, כדי להביא את המשק לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. אתם צריכים להכיר את שלושת הדרכים האלה. ולכן אני אעשה לכם מעין סיכום קצר של שלושת הדרכים, ממש של שתי דקות, ואז נעבור לשיעורי בית. חבר'ה, מה הדרך הראשונה שבה הממשלה יכולה לנקוט כדי לסגור את אותו פער דיפלציוני מפורסם? להגדיל את הצריכה הציבורית. בוא נניח שהפער הדיפלציוני במשק, פער הביקוש, דלתא AD, פער הביקוש שלנו הוא 20. זה, בואו נניח את זה. זה מעין סיכום, מי שרוצה בכותרת, זה הסיכום לדרכים שהממשלה יכולה להביא. אני פותר את כל התרגילים, חבר'ה. רק אני עושה סיכום קצר כדי להראות לכם משהו שעדיין לא עשיתי. טוב, חבר'ה, השיטה הראשונה, אמרתם נכון, להגדיל את הצריכה הציבורית. באיזה גודל? מה הפער פה? 20. תסתכלו את השיטה הראשונה, תגדיל ל-G ב-20, מה יקרה ישר? AD יעלה בכמה? בדיוק בגודל ההגדלה של G, ובכמה יעלה התוצר במכפיל? בואו נניח שהמכפיל שווה 5, התוצר יגדל ב-100. הגדלת G בגודל הפער. הדרך הראשונה היא הדרך הפשוטה ביותר. אם אנחנו רוצים לסגור פער דיפלציוני, הממשלה רוצה להגדיל את ההוצאות שלה, שתגדיל אותם בגודל הפער. מגדילים את G בגודל הפער, AD עולה בגודל הפער, והתוצר גדל פי המכפיל, פי 5. זו השיטה הראשונה הכי קלה. כמובן יגידו לכם תמיד הגדלת הצריכה הציבורית במימון מה? אג"ח, הנפקת אג"ח לציבור, כי משהו צריך לממן את הוצאות הממשלה. זו הייתה השיטה הראשונה. מה השיטה השנייה? מה הממשלה עוד יכולה לעשות? מה לעשות? להוריד את המס, הורדת המס הקבוע. בכמה? בגודל הפער. לא, לא מורידים את המס בגודל הפער. באיזה גודל מורידים את המס? בגודל הפער חלקי הנשץ. יש נוסחה. השיטה השנייה אומרת ככה, הראיתי לכם אותה בשבוע שעבר, אתם צריכים להכיר אותה. אם אתה יודע מהו הפער הדיפלציוני, אם אתה יודע שזה פער הביקוש, זה שווה ל-MPC כפול מינוס דלתא T. הנוסחה הזאת מראה לך, הראיתי אותה שבוע שעבר, חבר'ה, אני לא מלמד פה, אני מראה משהו שהראיתי שבוע שעבר. שאם אתה מציב פער דיפלציוני נתון, בכמה אתה צריך להוריד את המס כדי לסגור אותו? שימו להם, בשבוע שעבר אנחנו ראינו שהפער היה 20, הנטייה השולית לצרוך הייתה 0.6, ולכן צריך להוריד את המס, גילינו, ב-33 ושליש. זה הצורה, צריך להוריד את המס בגודל הזה. מינוס 33 ושליש, ואז ראינו את הדבר הבא. חבר'ה, איך ילך תרשים הזרימה? אני מוריד את המס בגודל 33 ושליש, מה קורה מכאן? הוואי עולה? הוואי די עולה. ההכנסה הפנויה עולה באיזה גודל? בדיוק באותו גודל, ב-33 ושליש. מה יקרה ישר אחר כך? הצריכה הפרטית תעלה. בכמה? כפול MPC. ה-MPC יוצא כאן 0.6, הנה הצבנו אותו מקודם, ולכן הצריכה הפרטית תעלה ב-20. מה יקרה לביקוש המצרפי? יעלה ב-20, ומה יקרה לתוצר? יעלה במכפיל, יעלה ב-100. זו השיטה השנייה. למה אין MPI? זה לא קשור, פה יש MPI. בסדר? אז זו השיטה השנייה. אגב, אם אומרים לכם בסופו של דבר זה ישפיע גם על C ו-I, אנחנו צריכים להמשיך את החצים גם מכאן. אבל אני רק רציתי להראות את הדרכים לסגור את הפער. דרך אחת, להגדיל את הצריכה הציבורית. דרך שנייה, תסתכלו, אפשר לראות, להקטין את המס בגודל הפער חלקי ה-MPC. אתם רואים? זה הפער חלקי ה-MPC. ככה אנחנו מקטינים את המס. ואז אמרנו גם שיש דרך שלישית. מה הדרך השלישית בעצם אומרת? מה זה דרך שלוש? מה הממשלה יכולה לעשות? להגדיל גם את G וגם את T. כלומר, אם הממשלה לא רוצה להיכנס לגירעון בתקציב, היא רוצה לשמור על איזון בתקציב, תקציב מאוזן, היא יכולה להגדיל גם את G וגם את T. שאלנו בשבוע שעבר באיזה גודל היא צריכה להגדיל את G ו-T כדי לסגור פער דיפלציוני, וגם הפעם נתנו נוסחה. הנוסחה אמרה, דלתא AD שווה לדלתא G כפול 1 מינוס MPC. פיתחנו את הנוסחה הזו משבוע שעבר. זאת אומרת, אם אתה יודע שהפער הוא 20,
אתה רוצה למצוא בכמה להגדיל את G ו-T, יש לנו את ה-MPC שזה 1 מינוס 0.6, יצא לך שדלטה G שווה ל-50. האם זה רק דלטה G שווה 50? גם דלטה T. תעלה את המיסים ואת הצריכה הציבורית ב-50, ותוכל לסגור למעשה את הפער הדיפלציוני. השווינו את זה, זה דלטה G שווה, זה תקציב מאוזן, זה דלטה T שווה לדלטה G. ככה התחלנו עם זה, בסדר? עכשיו, אחרי שעשינו את זה, חבר'ה, אגב, אנחנו הראינו את זה בשני חצים מופרדים, אפשר להראות את זה ביחד, איך שאתם רוצים. בעצם מה שקורה, אם אני מגדיל את G ו-T ב-50, אתם רואים? בכמה AD יגדל? בכמה AD יגדל? 50, מה, יש לכם נוסחה פה? תסתכלו מה קורה פה. הגדלת את G ו-T בגודל מסוים, ה-AD יגדל ב-50 כפול 1 מינוס MPC. 1 מינוס MPC זה 0.4, נכון? AD יגדל ב-20. הרי למה עשית את זה, חבר'ה? לסגור את הפער של 20. ואז אמרנו שפה ה-Y יגדל פי המכפיל, נכון? קודם כל ה-Y יגדל פי המכפיל הרגיל, פי 5 ב-100. ואז הראינו עוד דבר. שימו לב שבכל השיטות, שאתה מחבר בין AD ל-Y, תסתכלו בבקשה על הלוח, שאתה מחבר בין AD ל-Y, תמיד יש לך את המכפיל הרגיל, רואים את זה? בין AD ל-Y יש לך את המכפיל הרגיל. אבל, למדנו בשבוע שעבר גם מכפיל למקרה הזה, השלישי. מכפיל התקציב המאוזן, KG קראנו לו. ראינו שמכפיל התקציב המאוזן עוזר לי לעשות קיצור דרך, בלי לעבור דרך ה-AD. כלומר, אם אני מגדיל את G ו-T ב-50, ואני יודע מה מכפיל התקציב המאוזן, אני יודע ישר בכמה Y יגדל. מכפיל התקציב המאוזן, אני מזכיר לכם, היה KG שווה ל-1 מינוס MPC, חלקי 1 מינוס MPE. MPC היה 0.6, זה 0.4 במונה, MPE היה 0.8, זה 0.2. מכפיל התקציב המאוזן יצא לנו בשבוע שעבר 2, והנה אתם רואים שאם אני מגדיל את G ו-T ב-50, בכמה גדל התוצר? פי 2, ב-100. זה הקיצור דרך שיש לנו. חבר'ה, זה היה מעין קיצור להתחלה של כל השיטות שנעסוק בהם היום. ויש איזה מושג אחד שלא דיברתי אליו מאוד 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 חשוב, כי אנחנו בכל זאת לומדים מקרו, ואני רוצה רגע להגדיר לכם. המושג הזה נקרא, ובזה סיימנו את מודל קיינס, נקרא מדיניות פיסקלית. בואו נגדיר מה זה מדיניות פיסקלית. כל הזמן שומעים את זה בחדשות, מדיניות פיסקלית. מדיניות פיסקלית. מישהו יודע מה זה מדיניות פיסקלית? מה זה פיסקלית? מה זה כלכלית נכון, אבל מה היא עושה? מה זה המדיניות הזאת? תקציבית זה נכון, כן? במה? אוקיי. טוב, זה נכון, ממשלה מתערבת. שמעתי פה כמה דברים נכונים. בואו נגדיר מה זה מדיניות פיסקלית. קודם כל אני רוצה שתדעו. פיסקלית באה מהמילה הצרפתית פיסקל. פיסקל בצרפתית זה אוצר. זה אוצר. והמדיניות הזאת היא מדיניות שבעצם הממשלה אחראית עליה. בעצם משרד האוצר אחראי עליה. כן? זוהי מדיניות, בואו נרשום. מדיניות פיסקלית. זוהי מדיניות באחריותה הבלעדית של הממשלה. מדיניות פיסקלית זוהי מדיניות שבאחריותה הבלעדית של הממשלה. נקודה. בואו נמשיך לרשום אחרי הנקודה. כאשר הממשלה משפיעה על הביקוש המצרפי במשק, באמצעות הכלים התקציביים שלה, בסוגריים, כלים תקציביים זה G או T, או שילוב שלהם, סליחה, יחד, G או T או שילוב שלהם יחד, סגרו סוגריים, הדבר נקרא מדיניות פיסקלית. יותר מתאים היה להגיד היא מבצעת מדיניות פיסקלית, אבל לא היה לי את המילה בראש. היא מבצעת מדיניות פיסקלית. נקודה ובואו נמשיך. אם הממשלה, באמצעות G או T או שניהם, מגדילה את הביקוש המצרפי,
זוהי מדיניות פיסקלית מרחיבה. נקודה. אם הממשלה מקטינה את AD, שוב, זה באמצעות G או T או שניהם, זוהי מדיניות פיסקלית, G או T או שניהם, זוהי מדיניות פיסקלית מה? מצמצמת, בדיוק, מצמצמת. חבר'ה, אתם איתי? שיש פער תוצר במשק, איזה מדיניות הממשלה צריכה לנקוט? מרחיבה או מצמצמת? חד משמעית מרחיבה. שמשק נמצא בבעיית אבטלה, בבעיה של פער דיפלציוני, לפי קיינס, ממשלה צריכה לנקוט במדיניות מוניטרית מרחיבה, כי היא צריכה להגדיל את הביקושים. אז איך היא עושה את זה? תסתכלו. חבר'ה, תסתכלו בבקשה. או על ידי הגדלת G, הנה היא מגדילה את G, היא מגדילה את הביקושים. או שהיא מורידה מיסים, היא גם מגדילה את הביקושים. גם מדיניות פיסקלית מרחיבה. או שהיא מעלה את G ו-T. תקציב מאוזן זה גם מדיניות פיסקלית מרחיבה. כל המדיניות הזאת נקראת מדיניות פיסקלית מרחיבה. מה חשוב שאתם תבינו? שהממשלה אחראית הבלעדית על מדיניות פיסקלית, רק היא יכולה לעשות את זה. במדיניות פיסקלית זה אומר שהממשלה משתמשת בכלים התקציביים שלה כדי להשפיע על הביקושים. למה אני מדגיש את זה? כי בעוד שיעור שאני אתרגל איתכם את נושא בנקים ושוק הכסף, אני אדבר איתכם על מדיניות מוניטרית. שמי שיהיה אחראי על מדיניות מוניטרית זה מי לדעתכם? הבנק המרכזי, היום בישראל, בנק ישראל. אבל הממשלה אחראית על מדיניות פיסקלית, הבנק המרכזי אחראי על מדיניות מוניטרית. אגב, מה שעושים בארצות הברית, כל ההרחבה הכמותית, שבן ברננקי כל הזמן מדפיס כסף, כן? קונה אגרות חוב מהבנקים, מוכר להם כסף, זו הרחבה מוניטרית. ככה זה נקרא הרחבה מוניטרית. לא ניגע בזה היום, ניגע בזה בשיעור הבא. אנחנו מדברים על מדיניות פיסקלית. בסדר? אגב, מה ששלי יחימוביץ' טוענת היום, לאור הגזרות הכלכליות של יאיר לפיד, היא טוענת שלמעשה היא טוענת שהמשק הישראלי הוא במצב כזה שדווקא הגזרות הכלכליות יפגעו בביקוש המצרפי, הם יורידו אותו. כי רק שנייה, לא אמרתי אם זה נכון או לא. אני לא מסכים איתה בכלל. אבל שנייה, רק רגע. חבר'ה, מה שהיא טוענת זה, אתם איתי? מה שהיא טוענת זה שדווקא בעצם היום לבוא ובעצם להטיל על הציבור גזרות כלכליות כאלה יגרמו לביקושים לרדת וזה יכניס את המשק לעוד יותר משבר. לדעתי, שטויות. כי בעצם היא אגב נסמכת על מה שקורה באירופה. המצב שלנו שונה מאירופה. אין לנו אחוז אבטלה כמו באירופה. אין לנו הרבה דברים. ולכן לקחת מודל כזה ולהגיד שזה מה שצריך לעשות, זה לא בדיוק נכון. הגירעון הוא בעיה יותר גדולה היום של המשק הישראלי מאשר בעיית האבטלה. טוב, האם לכולם ברור מה שעשינו עד עכשיו? רק תרגול שיעורי בית, בואו נפתח את חוברת הרגילים הרגילה וגם אחרי זה את הרגילה הגשה. אז קודם כל חוברת הרגילים הרגילה, נתחיל עם שאלה ככה פיקנטית, או בעצם לא כך פיקנטית, יותר קלה. אנחנו מתחילים שאלה 12 בחוברת התרגילים. במשק מסוים מצוי בשיווי משקל באבטלה, נורא חשוב שתשימו לב מה מצב המוצא. מצב המוצא שיווי משקל באבטלה, לא שיווי משקל בתעסוקה מלאה. ידוע שרק הצריכה הפרטית תלויה בתוצר, כלומר, MPI, הנטייה השולית להשקיע, שווה לאפס. I בעצם לא תלוי בתוצר. כולם מבינים את המשפט הראשון? מי אמרה לו? תראי, את זוכרת שכשדיברנו על שלושת השימושים במשק, היה לנו את C, נגיד C שווה ל-100, ועוד 0.6YD. היה לנו את I, שאמרתי לך בדוגמה שווה ל-50 ועוד 0.2Y. והיה את G ששווה ל-100. שימי לב שיש שימוש אחד שאף פעם לא תלוי בתוצר. איזה הוא? רק את? איזה שימוש מבין שלושת אלה אף פעם לא תלוי בתוצר? ה-G, נכון? עכשיו, מה אמרו לי? אמרו לי במשפט הזה, ידוע שרק הצריכה הפרטית תלויה בתוצר. כלומר, מה שקורה גם ה-I לא תלוי בתוצר. זאת אומרת, ה-MPI זה הוא 0. ולכן I הוא נגיד שווה רק ל-50. ואז אני יודע שיש רק את זה, רק MPC. זה מה שאני מתכוון. בסדר? כולם הבינו את הקטע הזה? יופי. הממשלה הורידה את המיסים ב-100, ואומרים לי שכתוצאה מהורדת המיסים ב-100, גדל תוצר שיווי משקל ב-400. אגב, זה שרשום כאן, הניחו כי שער ריבית קבוע, זה חלק מהנחות המודל, שער ריבית קבוע, אז לא צריך אפילו להגיד לכם את זה. הריבית לא משחקת פה תפקיד. חבר'ה, תראו מה קרה. הורידו את המיסים ב-100, ותוצר שיווי משקל גדל ב-400.
השיטה הכי קלה לפתור את השאלות האלה זה להשתמש בשיטת החצים שהראיתי לכם. הכי קל בעולם, תסתכלו. אני מוריד את המיסים ב-100. מוריד את המס הקבוע ב-100. תעזרו לי עם התהליך. מה קורה ל-YD? עולה ב-100. הכנסה הפנוי ישר עולה ב-100. מה עכשיו יקרה? הצריכה הפרטית, C, תעלה בכמה? ב-MPC, נכון? ב-MPC, שאני לא יודע אותו. אגב, ה-FSS זה הדוגמה שלי, זה לא הביקושים. לא להתבלבל. היא תעלה ב-MPC, שאני לא יודע את ה-MPC. כלומר, C יעלה בסופו של דבר ב-MPC כפול 100. ואני לא יודע את ה-MPC. מה יקרה כתוצאה מכך ש-C יעלה? הביקוש המצרפי יעלה. וכמה? באותו דבר, ב-MPC כפול 100, נכון? עכשיו Y. עכשיו התוצר. ברגע שהביקוש עולה, גם התוצר שמספק אותו עולה. בכמה התוצר עולה? תמיד בין AD ל-Y, אני אגיד לכם את זה 20 פעם, בין AD ל-Y יש K את המכפיל, נכון? שתכף נראה מה זה המכפיל אצלנו. ולכן Y יעלה בסופו של דבר ב-K כפול MPC כפול 100. עכשיו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהתוצר בכמה עלה בסך הכל? ב-400. כלומר, אפשר להשוות את זה, תסתכלו, אפשר להשוות K כפול MPC כפול 100, למה להשוות אותו? לפלוס 400. עכשיו, לכאורה, יש לנו במשוואה שתי משתנים, K ו-MPC. למה אני אומר לכאורה? כי ה-K, בואו נראה למה הוא שווה. בימים כתיקונם, K שווה לככה. K שווה ל-1 חלקי, 1 מינוס, באופן כללי זה MPE, נכון? נכון, נכון. ה-MPE מורכב משני חלקים. ה-MPE תלוי, מורכב מ-MPC ומ-MPI. מה אני יודע לגבי MPI? 0. אז מה K שווה? K שווה ל-1, במקרה שלנו, K שווה ל-1 חלקי 1 מינוס MPC, כי MPI היה שווה ל-0. בואו נציב את זה במקום ה-K פה. חבר'ה, בואו נציב את זה כאן, תראו כמה זה פשוט נהיה. יוצא לנו במונה ככה, יוצא לי MPC כפול 100, לחלק כל זה ל-1 מינוס MPC. וזה שווה למה? ל-400. מה שאני עושה עכשיו, אני כופל את כל המשוואה ב-1 מינוס MPC, ואני מקבל ככה, אני עושה את זה פה. אני מקבל 100 MPC שווה ל-400 מינוס 400 MPC. עד כאן בסדר? מעבירים אגפים, מקבלים 500 MPC שווה ל-400. למה שווה MPC? 400 חלקי 500 זה 0.8. שימו לב, הנה מצאתם. הנטייה השולית לצרוך, מצאנו אותה שהיא שווה ל-0.8. ולכן למה ישווה המכפיל פה? המכפיל ישווה ל-5. כי מי שיציב פה במקום MPC 0.8 יקבל שהמכפיל שווה ל-5. הנה, תראו איך שיטה פשוטה הביאה אותי לתוצאה מהירה. התשובה היא כמובן תשובה ב'. הנטייה השולית לצרוך שווה ל-0.8 והמכפיל במשק שווה ל-5. יש מישהו שלא הבין את השאלה הזאת. ואני ממליץ לכם להיעזר בשיטת החצים, היא תעזור לכם. מאוד תעזור לכם. בסדר? יופי. עכשיו בואו נלך לשאלה מספר, נלך לשאלה קצת יותר... נלך לשאלה 4. אני בכוונה בוחר בסדר מסוים, אני מניח שאת שאלה 2 ו-3, לא מניח, אני יודע שרונית עשתה איתכם, אם תרצו שנעבור עוד פעם ונראה את 2 עם שאלה חצים אפשר לעשות את זה, אבל בואו נעשה שאלות שעוד לא עשינו. שאלה מספר 4. משק סגור נמצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה. קודם כל מודל קיינס תמיד נלמד במשק סגור. דבר שני, צריך להדגיש את זה. שיווי משקל בתעסוקה מלאה. מה אומר לי הקטע הזה? Y כוכב שווה ל-Y פול. כלומר, אותה תוצר, אותו תוצר של שיווי משקל, תוצר מספק הביקושים, לצורך הייצור שלא צריך להסיק את כל גורמי הייצור במשק. אז Y כוכב שווה ל-Y פול. זה ברור לכולם הקטע הראשון? מצוין. הממשלה החליטה לבצע רפורמה במערכת המס ולצמצם את המס הקבוע, את T, הנגבה מהציבור. על מנת לא להגדיל את הגירעון בתקציב הממשלה, החליטה במקביל לצמצם את הוצאות הביטחון באותו סכום. מה זה הוצאות הביטחון? G, נכון? תראו, מה שהממשלה עושה ככה, המשק נמצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה. מה שהממשלה עושה, היא החליטה לעשות רפורמה במיסים, ובניגוד למה שקורה אצלנו היום, החליטה להוריד את המיסים.
הבעיה שבואו נחשוב רגע איזה השלכה תהיה לזה. אגב, היא לא רק הורידה, סליחה, לא רק הורידה את המיסים, אלא מה עוד היא עשתה? היא הקטינה את T-V-G. איזה מדיניות זאת? תקציב מאוזן. נכון? קודם כל זה מדיניות פיסקלית מצמצמת. היא תוריד את הביקושים. עכשיו חבר'ה, אם המשק נמצא בשיווי משקל ותעסוקה מלאה, זה טוב להקטין ביקושים? אתה תכניס את המשק להבטלה. זה הרעיון, אתה לא צריך לגעת. אבל בגדול, בואו נראה מה היא עשתה. הסיפור הוא כזה, זה המשק שלנו, לא חייבים לסרטט, אני מראה לכם איך זה נראה בסרטוט. זה המשק שלנו, זה AD וזה Y. זה למעשה עקומת ה-AD, מתחילה כמובן מ-AD, מ-AE0 ועולה בשיפוע של MPE. אם אתה עושה כאן סרטוט, קבקוב של קו 45 מעלות, אתה מקבל שהתוצר הזה, שהוא תוצר למעשה שיווי משקל, הוא גם Y full, תוצר תעסוקה מלאה. וזה הביקוש שמתאים לזה. במשק הזה, חבר'ה, הממשלה לא צריכה לגעת, המשק נמצא במצב טוב. מה שאומרים לכם פה, שהממשלה החליטה לבצע רפורמה במערכת המס ולצמצם את המס הקבוע, ובמקביל הורידה למעשה גם את G. בואו נראה מה היא עשתה פה. היא מורידה את T ו-G באותו גודל, נכון? היא מורידה את T והיא מורידה את G באותו הגודל. חבר'ה, זה לא משנה אם זה להעלות את T ו-G או להוריד אותם, ברגע שאתה עושה באותו גודל, אתה שומר בעצם על מדיניות של תקציב מאוזן. אם אתה מעלה את G ו-T ב-100, אתה בתקציב מאוזן. אם אתה מוריד את G ו-T ב-100, אתה גם בתקציב מאוזן. עכשיו אני רוצה להראות לכם, מה יקרה, ולהראות לכם את השיטה במרכאות המקוצרת. מי שיעשה בשיטה הזאת, שהוא יגיד, אני רוצה לעשות את זה בשתי שורות, אז הוא יגיד ככה. נגיד, יש את הקיצור, נכון, אני אראה לכם כבר את הקיצור. נגיד, הורדתי את T ב-X, אוקיי? YD בכמה יעלה? ב-X. ובכמה C יעלה? ב-MPCX, נכון. ובכמה AD יעלה? גם ב-MPCX, נכון? זה השיטה הזאת. ברגע שהורדתי את G, בגודל, אותו גודל זה צריך להיות, ב-X, בדיוק באותו גודל, אני שומר על תקציב מאוזן. מה קורה ל-AD בכמה הוא יורד? ב-X, נכון? AD יורד ב-X. אם אני רוצה להראות את ההשפעה של השניים על AD, אז תראו מה קורה פה. AD מצד אחד בעצם עולה ב-MPC כפול X, נכון? ויורד מינוס X. מה קרה ל-AD בסך הכל? בואו נרשום. AD בסך הכל שווה ל-X כפול X ועוד, בוא נראה. רגע, למה? מה עשינו? הורדנו את המס כאן? MPC. זה צריך לצאת לי 1 מינוס MPC. מה, איפה טעינו? בואו נסתכל. שנייה. איך, יוצא לי הפוך פה. MPC מינוס 1 יוצא. שנייה, בואו נראה איפה טעינו. היא מורידה. רגע, בואו שנייה נראה. שנייה, חבר'ה. מוריד את T ב-X, YD עולה ב-X, זה עולה ב-MPC כפול X, זה עולה ב-MPC כפול X. מוריד את G ב-X, AD יורד ב-X. אז זה יוצא AD בסך הכל פלוס MPC. לא, זה לא משנה. תראו, אפשר להגיד ככה, תראו, אפשר להראות את זה ככה. אני אראה לכם, כן, זה ה-AD יורד, אתה צודק, תראו מה קורה פה. אפשר לרשום פה, MPC מינוס 1, מינוס 1. כמובן, אפשר להראות כאן שבסך הכל, ברור לכם שהירידה ב-AD יותר גדולה מה, נכון? הירידה... רק שנייה, אני אראה לכם גם את הקיצור. בגלל שה-MPC כאן, ה-AD ירד ביותר מ-MPC, ירד ב-X, הרי MPC בין 0 ל-1, אז אפשר לשים פה מינוס, ובסופו של דבר זה יוצא ש-AD שווה ל-X כפול 1 מינוס MPC. למה אני אומר את זה? אני אומר שאפשר גם לעשות... אפשר לעשות כאן, כאילו זה ירד, ה-AD, תראו מה קרה פה, תסתכלו. תראו. בגלל שה-AD ירד בסך הכל, תסתכלו בבקשה, בגלל שה-AD ירד בסך הכל, אתה רושם AD שווה למינוס X כפול MPC מינוס 1, אתה יכול להיעלם פה, להחליט להיעלם מהמינוס, להכניס את המינוס לסוגריים, ואז אתה מקבל כמו הנוסחה, AD שווה ל-X כפול 1 מינוס MPC. זה מה שקרה בסך הכל ל-AD. שימו את ה-X פה כפול 1 מינוס MPC, זה מה שייצא לכם.
עכשיו תראו, אתה יכול לעשות את זה בשתי שורות. אפשר להסתפק בשורה אחת, אפשר להגיד ככה. אם G ו-T, אם G ו-T יורד ב-X, אם G ו-T יורד ב-X, חבר'ה, רק שנייה. אם G ו-T יורד ב-X, דקה, מה קורה בסך הכל ה-AD? יש את הקיצור. הרי מה שבאתי להוכיח לכם שהקיצור פה אותו דבר, דלתא AD שווה לדלתא G כפול 1 מינוס MPC, נכון? זאת אומרת, אם אתה יודע שאתה מוריד את G, זה תקציב מאוזן, זה אומר שגם דלתא G שווה לדלתא T. אם אתה מוריד את G ו-T באותו גודל ב-X, בכמה AD ישתנה? AD ירד ב-1 מינוס MPC. ב-X כפול 1 מינוס MPC. זאת תהיה ירידה. מה זה? אמורים, אבל אני מסביר מה קורה פה. לא, הקיצור, אבל אמרת שהוא לתוצר. לא, 1 מינוס MPC זה ל-AD. לתוצר, אם אתה שם אותו כאן, יש לך K רגיל, ואם אתה רוצה ישר ללכת לתוצר, אתה יכול ללכת. אתה צודק, יש פה קיצור, אני אראה גם את זה. מה שבאתי להראות לכם, חבר'ה, זה את הדבר הבא, תסתכלו. כל הסיפור הזה להראות לכם דבר כזה. המשק נמצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה. מה שהממשלה עשתה, היא הורידה את הביקוש המצרפי במשק. כולם רואים? 1 מינוס MPC זה בטוח שבר, כי MPC נמצא בין 0 ל-1. עכשיו, אם בסך הכל היא הייתה בשיווי משקל, עכשיו בעצם AD יורד. תראו איך AD יורד, AD יורד לכאן. תסתכלו על הסרטוט, יהיה לכם יותר ברור. AD יורד לכאן. הנה AD. הוא יורד לפה. עכשיו, איפה יהיה תוצר שיווי משקל עכשיו? ואיפה יהיה תוצר שיווי משקל עכשיו? מה זה יותר נמוך? איפה שקו 45 מעלות חותך את AD החדש, נכון? זה תוצר שיווי משקל. וואי כוכב. האם יש שינוי בתוצר תעסוקה מלאה? לא. מספר העובדים לא השתנה. תוצר תעסוקה מלאה לא השתנה. אז מה קרה? מה נוצר פה? פער תוצר. פה מה נוצר? איזה פער? דיפלציוני. והמשק בעצם נכנס להבטלה. שימו לב, הממשלה התערבה במשק שנמצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה, והורידה את הביקוש במשק. כתוצאה מכך היא הכניסה את המשק למצב של אבטלה. בואו נלך לתשובות רגע. התוצר הלאומי ירד, האם זה נכון? כן, תוצר שיווי משקל ירד, הנה, Y כוכב היה כאן השחור, והוא ירד ל-Y כוכב כחול. התוצר הלאומי יישאר ללא שינוי, זה בדיוק סותר את מה שאמרנו עכשיו, ורמת המחירים תעלה. עכשיו תקשיבו איך, למה מכניסים לכם את המחירים פה. קודם כל רוצה שתדעו, במודל קיינס המחירים והריבית קבועים, לא משנים את הריבית ואת המחירים במודל קיינס. רק שנייה. במודל קיינס המחירים קבועים, הריבית והמחירים קבועים, אבל מה המודל יכול להראות לי? תראו, המודל לא יכול להראות לי עליית מחירים לאורך זמן, שקוראים לה אינפלציה. הוא לא יכול להראות אינפלציה, עליית מחירים לאורך זמן. מנגד הוא גם לא יכול להראות ירידת מחירים לאורך זמן. אז מה הוא אבל כן יכול להראות? הוא יכול להראות מה זה פער דיפלציוני. פער דיפלציוני בא מהמילה דיפלציה, כלומר יש כאן איזשהו סנונית שמבשרת את זה שהמחירים במשק ככל הנראה ירדו. כי מה קורה? הביקושים נמוכים מדי. בעצם מבקשים תוצר שהוא נמוך מתוצר תעסוקה מלאה. יש במרכאות עודף היצע. אז יש כאילו רעיון לכיוון של הורדת מחירים. אבל אי אפשר להגיד, גם אם היה כתוב פה בתשובה, רמת המחירים תרד, זה לא תשובה נכונה. במודל קיינס המחירים והריבית קבועים. לא אומרים שום דבר על המחירים. אבל בכל זאת, פער דיפלציוני מעיד על זה שבעתיד יכול להיות שאם לא יטפלו בו, המחירים יתחילו לרדת. זה בסדר? המחירים שלנו קבועים. במודל קיינס מחירים וריבית קבועים. כי מודל קיינס, אני מזכיר לכם את ההנחות, היו 4 הנחות. משק סגור, כל הרווחים מחולקים, כתבתם את זה באחד השיעורים. משק סגור, כל הרווחים מחולקים, מחירים וריבית קבועים, ומס יחסי שווה לאפס. אלה ההנחות שהיו לנו. אתה יכול לפסול את המחירים, כי מחירים זה לא חלק מהמודל. איפה אנחנו נלמד על מחירים? אחרי שוק הכסף ובנקים, מודל אחרון במקרו, מודל כללי, שהוא משלב את כל השווקים. קיינס, שוק הכסף ושוק העבודה. אנחנו נראה את כל השווקים במודל אחד. שם המחירים ישחקו תפקיד. שם בעצם נראה אינפלציה, נראה דיפלציה. בסדר? אבל פה המחירים קבועים. חבר'ה, אם זה ברור. בסדר? כן. אני אומר ככה, תסתכלי. אני אומר, בגלל שהמיסים, היא צמצמה את המיסים ובמקביל החליטה לצמצם את הוצאות הביטחון. אז להוריד את T ולהוריד את G. עכשיו, מה יקרה להורדת T? תגדיל את ההכנסה הפנויה ב-X, הצריכה הפרטית תעלה ב-MPC כפול X, הביקוש המצרפי יעלה ב-MPC כפול X. מה יקרה אם תוריד את G? ה-AD ירד ב-X. ולכן יש לך ככה שני דברים.
יש לך בעצם, AD בעצם משתנה בצורה הבאה, פלוס MPC X, מינוס X, נכון? בסך הכל, הוצאתי מהסוגריים כאן את ה-X, יצא MPC מינוס 1. אבל בסך הכל אמרתי, בגלל שה-AD בעצם ירד, אז אפשר לשים כאילו מינוס ולהראות שזה בדיוק X. ירד, ה-MPC שעלייה, כאילו ה-AD שעולה זה יותר חזק. לא. MPC מהו? איזה גודל MPC? תמיד בין 0 ל-1, נכון? ולכן העלייה פה יותר חלשה מהירידה. זה תמיד ככה. אגב, מי שהיה רוצה להראות את זה בצורה, כמו שאמרת, בקיצור דרך, יכול להראות את זה גם בצורה הבאה. אם אני מקטין את G ו-T ב-X מסוים, ישר אפשר לדעת מה קורה לתוצר. איך אפשר לדעת שהתוצר ירד? לפי KG, מכפיל התקציב המאוזן. KG שווה ל-1 מינוס MPC, 1 מינוס MPE. בדרך כלל KG יוצא לנו שהוא קטן מ-1. רק אם MPI שווה ל-0 הוא יוצא 1, אבל לא ניכנס למקרה הזה. בדרך כלל הוא יוצא קטן מ-1, כן? עכשיו, לכן X בעצם ירד במכפיל KG. כלומר, התוצר יהיה קטן יותר, כי אתה מכפיל את X במשהו שהוא קטן מ-1, אז התוצר בעצם יגיע לכאן. יהיה קטן יותר, והמשק נמצא בשיווי משקל של אבטלה. זה הקיצור, נכון. חבר'ה, אם זה ברור, זה היה השיטה השלישית, תקציב מאוזן, רק שהממשלה פה מתערבת לא כדי לסגור פער דיפלציוני, אלא היא עושה משהו אחר ויוצרת פער דיפלציוני. חבר'ה, זה לא שאלה קשה, זה סתם שאלה שמנסה לראות אם אתם מבינים את המודל. זה בסדר השאלה? כן. כן, רמת מחירים תעלה או רמת מחירים תרד, מודל קיינס לא עוסק במחירים. זה עוסק המודל הכללי. ולכן אמרתי לכם עוד פעם, מודל קיינס יכול להעיד על מה שיקרה בעתיד, אולי על מיתון, אולי על עליית מחירים, אבל אם רשום לך רמת המחירים תעלה או רמת המחירים תרד, תעשי X ליד התשובה. לא יודע למה זה נכנס, בדרך כלל אנחנו לא מכניסים את הדבר הזה, רמת מחירים בקיינס. טוב, אנחנו עוברים לשאלה הבאה, והיא שאלה מספר, עשינו את 5, 6, 7, 8, אני מזכיר לכם בשיעור הקודם, בואו נעבור ל-9. שאלה מספר 9. אני רוצה להראות פה כמה דברים ב-9. את מה כן אפשר? מה שרשום פה, G ו-T יורד ב-X, KG כפול 1 מינוס MPC חלקי 1 מינוס MPE, קטן מ-1, ואז Y יורד ב-X כפול KG, שזה משהו שהוא קטן מ-1. חבר'ה, שאלה שהיא חשובה. בואו תסתכלו על שאלה מספר 9, היא מראה כמה דברים בשאלה הזו. אז השאלה אומרת ככה. עקומת הביקוש המצרפי במשק אור נתונה על ידי AD שווה ל-4,000 ועוד 0.8Y. ידוע כי הנטייה השולית לצרוך מתוך ההכנסה הפנויה שווה ל-0.75, כמו כן הניחו כי אין מס יחסי. כמו כן נתון שתוצר תעסוקה מלאה שווה ל-20,000. אז בואו נרשום את הנתונים. הביקוש המצרפי הוא 4,000 ועוד 0.8Y. ה-MPC שווה ל-0.75, זה נתון. הנטייה השולית לצרוך 0.75. ומה לגבי תוצר תעסוקה מלאה? 20,000. Y full, 20,000. האם אנחנו יכולים לדעת האם המשק הזה נמצא באבטלה או נמצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה? האם, רגע, אני רוצה קודם כל להתייחס לשאלה שהוא שאל. האם אני יודע אם יש MPI או אין MPI? מה אתם אומרים? תסתכל, אם זה 0.8, מה חייב להיות MPI? המשלים לזה, נכון? כי MPE זה החיבור של MPC ו-MPI. אבל השאלה שלי אליכם היא אחרת. איך אני יודע באיזה מצב נמצא המשק? האם הוא נמצא באבטלה? אוקיי, כן. אוקיי, מה שאני אעשה, דבר נכון, אני אשווה את AD ל-Y. נמצא תוצר שיווי משקל. בואו נבדוק את זה. AD שווה ל-Y, אני מחפש את תוצר שיווי משקל. זאת אומרת, 4,000 ועוד 0.8Y שווה ל-Y. מעביר אגפים, אני מקבל 0.2Y שווה ל-4,000. Y כוכב שווה ל-20,000. מה המסקנה שלי? שהמשק הזה נמצא בשיווי משקל של מה? של תעסוקה מלאה, בדיוק, זה המסקנה.
המשק הזה נמצא בשיווי משקל של תעסוקה מלאה, ואני רוצה לסרטט את זה כי זה יעזור לי לסעיף א'. תסתכלו, המשק הזה נראה ככה. זה AD וזה Y. משוואת הביקוש המצרפי חותכת ב-4,000, עולה בשיפוע של 0.8. זה AD. ועכשיו אני עושה קו 45 מעלות. מה אני כותב כאן? נכון, y כוכב שווה ל-y full, שווה לכמה? 20,000. ומה הביקוש שמתאים לתוצר הזה? 20,000, הרי זה על קו 45 מעלות. הרי איך הגענו לתוצר הזה? אמרנו, הביקוש הוא 20,000, התוצר שצריך לספק אותו הוא יהיה 20,000. האם עד כאן יש מישהו שלא מבין מה עשיתי? יופי. עכשיו אנחנו אומרים ככה, בואו תסתכלו על סעיף א' בבקשה. אם בעקבות רעידת אדמה ירד תוצר תעסוקה מלאה ל-15,000 ולא יחול שום שינוי בביקוש המצרפי, אז במשק התפתח פער דיפלציוני בגובה 1,000. לפני שאני עוסק בטענה הזו, יש לי שאלה אליכם. למה שרעידת אדמה תוריד תוצר תעסוקה מלאה? כמה? ימות עובדים? כן, זה גם, התרחיש הפסימי זה ימות עובדים, זה נכון. רעידת אדמה יכולה להביא לצמצום כמות העבודה, לא עלינו, ואז תוצר תעסוקה מלאה ירד. אבל אם אנחנו רוצים להיות יותר עדינים, מה אפשר להגיד גם? אפשר להגיד שהם מחצבים, איזה שמרסים. לא מחצבים, אבל מה כן? חבר'ה, מפעלים. מפעלים, תראו מה קרה בצונאמי ביפן. בצונאמי ביפן נסגרו הרבה מאוד מפעלים יפנים. אמרתי לכם, היית צריך ללכת לסוכנויות פה רכב, רכב יפני, יש לך דחייה של עוד איזה חודשיים. מפעלים נסגרו. אז או שעובדים ימותו, או שמפעלים ייסגרו, בכל מקרה, התוצר המקסימלי שאפשר יהיה לייצר עם אותו כוח עבודה, או עם פחות, יהיה נמוך יותר. זה הרעיון, שתוצר תעסוקה מלאה יכול לרדת. במקרה שלנו, תוצר תעסוקה מלאה ירד ל-15,000. כלומר, כאן נמצא עכשיו Y full. חבר'ה, יש לי שאלה אליכם. כאן נמצא Y full. Y full שווה 15,000. האם תוצר שיווי משקל, תקשיבו טוב למה שאני אומר, האם תוצר שיווי משקל ישתנה? לא. עדיין רשום לך בצורה חד משמעית, לא יחול שום שינוי בביקוש המצרפי. אם הביקוש המצרפי לא ישתנה, הוא יישאר באותו גובה, בגובה AD מסוים, למה שהתוצר שמספק את הביקושים ישתנה? כלומר, תוצר שיווי משקל יישאר 20,000. אבל תראו מה קיבלתי. קיבלתי מצב שעד עכשיו לא למדנו במודל קיינס. קיבלתי מצב שבו, גם אם אני מעסיק את כל העובדים היום במשק, ואני מייצר תוצר של 15,000, האם אני יכול לספק את הביקוש? לא. כי הביקוש הוא ברמה של 20,000. כלומר, אם אני בעצם מעסיק את כל העובדים, ואני עדיין לא מצליח לספק את הביקוש, אנחנו יכולים לראות שיווצר פער שאנחנו קוראים לו בכלכלה פער אינפלציוני. תסתכלו, הפער הזה, תסתכלו על הקטע הזה, רואים את הקטע הזה? הפער הזה נקרא פער אינפלציוני. אני רוצה רגע להסביר מה זה פער אינפלציוני. ממש ככה, אתם לא ממש תצטרכו את החישובים שלו, אבל אתם תצטרכו להבין מה זה. רק שנייה, בסדר? אני רק רוצה להסביר. אתם רוצים לרשום? בואו נרשום. פער אינפלציוני במשק נוצר כאשר תוצר תעסוקה מלאה נמוך מתוצר שיווי משקל. נקודה. המשמעות היא שגם אם המשק יעסיק את כל גורמי הייצור, הוא עדיין לא יצליח לספק את הביקוש הקיים. לפיכך, במשק הזה התפתח פער בסוגריים שהפוך מפער דיפלציוני, שהפוך מפער דיפלציוני, פער אינפלציוני.
עכשיו בואו תראו למה מה זה פער אינפלציוני. למה הוא נקרא פער אינפלציוני? מאיזה מילה? אינפלציה, תראו, אמרתי לכם עוד פעם, מודל קיינס לא מראה עליית מחירים או ירידת מחירים, אבל מה מודל קיינס כן מראה לך? שאם המצב הזה יימשך לאורך זמן, תסתכלו, אם המצב הזה יימשך לאורך זמן, כלומר, הביקוש יהיה גבוה מהתוצר תעסוקה מלאה, כלומר, הביקוש יהיה גבוה מאותו תוצר שאתה מייצר עם כל העובדים במשק, מה יקרה במשק לאט לאט? יתחילו המחירים לעלות. כלומר, אם הביקושים, שוב, יהיו גבוהים, אם הביקושים יהיו גבוהים מבעצם התוצר שמייצר אותם, שמספק אותם, עם הזמן תתחיל להיות עליית מחירים, שוב אני חוזר, במודל הזה אנחנו לא מראים אינפלציה ואנחנו לא מראים דיפלציה, ירידת מחירים. במודל הכללי אנחנו נראה את זה. בקיינס המחירים גבוהים, אבל הפער האינפלציוני מעיד על תחילתה של עליית מחירים, שבעתיד כמובן יכולה להיגרר, תלוי מה יקרה במשק. יכולה להתפתח ולהיות מאוד מאוד מפלצתית, וזו צרה, אינפלציה זו צרה, כן. לא, זה בדיוק הרעיון. לא. שתוצר תעסוקה, תוצר שיווי משקל לא השתנה. הרי מה זה Y כוכב? תסתכל. Y כוכב זה AD ששווה ל-Y, נכון? רגע. Y כוכב זה AD ששווה ל-Y, נכון? היית מסכים שעדיין AD לא השתנה? AD לא השתנה הביקוש המצרפי. הנה רשום לך, לא חל שינוי בביקוש המצרפי. זאת אומרת, התוצר שהמשק רוצה, הוא רוצה 20,000. למה? כי רמת הביקוש שקיים במשק היא 20,000. הבעיה היא שהמשק יכול לספק רק תוצר של 15,000, אז זה מה שאני אומר, שאולי, אולי בעתיד תתחיל עליית מחירים. וגם ה-YF לא יושב ל-YF, היה אבטלה במשק קצת. אוקיי. אז היה שונה המקרה? שאלה מה קורה? אם הייתה אבטלה במשק, לצורך העניין, ואז תוצר תעסוקה מלאה היה יורד, נגיד, והיה מגיע לפה, אז יכולת להגיע ממצב של אבטלה לשיווי משקל ותעסוקה מלאה. זה יכול להיות. כן. זה תמיד צריך לשמור על אינפלציה מסוימת. כן, יש יעד. בנק ישראל, הוא שאל, הוא אומר, בגלל זה תמיד צריך לשמור על יעד אינפלציה מסוים, נכון? נלמד את זה בשיעור הבא. לבנק ישראל יש יעד. הוא טוען שעליית המחירים במשק יכולה להיות בין 1% ל-3%. זה יעד שנקבע באיזושהי אמנה מפורסמת שנקראת אמנת מאסטריכט. והבנק ישראל היום כל הזמן שומר על זה. ואז אם אתה תראה שהאינפלציה קצת מרימה את הראש, ישר בנק ישראל יגיב בהעלאת הריבית. אתה מבין? אנחנו נראה את זה בשיעור הבא, מדיניות מוניטרית. עד לפה זה ברור, חבר'ה? לכן אומרים לי, במשק התפתח פער דיפלציוני. ממש לא. הפוך. איזה פער? אינפלציוני, ולא צריך לחשב את הפער האינפלציוני. אין לנו שאלות חישוביות על פער אינפלציוני. תשובה א' לא נכונה. ב' מנותק מהשאלה הראשונה, ובוא נראה מה אומר ב'. ב' אומר, אם הממשלה תעלה את המיסים ב-400 ובמקביל תעלה את הוצאותיה ב-300, אז ההכנסה הפנויה של הציבור תישאר ללא שינוי. בואו נעשה את זה עם שיטת החצים, בואו נעשה את שתי הדברים האלה. אני מוחק את הנתונים כדי לעשות את זה פה. אם הממשלה, מה תעשה? תעלה את המיסים ב-400 ובמקביל תעלה את הוצאותיה ב-300. חבר'ה, בואו נתחיל עם העלאת המיסים, תעזרו לי עם זה. מעלים מיסים ב-400, מה קורה פה? YD מה? יורד ב-400. מה קורה כתוצאה מכך? C יורד בכמה? כפול ה-MPC, שכמה הוא אצלנו? 0.75. בכמה C ירד? 300. מה יקרה עכשיו? בכמה ירד? 300. פה אני עוצר בינתיים, לא מעניין אותי ההמשך. מה היא עושה להוצאות שלה? מעלה אותם בכמה? למה זה גורם? AD לעלות ב-300, הנה, ישר AD עולה ב-300. מה בסך הכל קורה ל-AD? ללא שינוי. AD לא משתנה. מצד אחד, המיסים גרמו ל-AD לרדת ב-300, מצד שני, העלאת הצריכה הציבורית גרמה ל-AD לעלות ב-300, AD ללא לא משתנה. עכשיו חבר'ה, אם AD לא משתנה, מה קורה ל-Y? לא משתנה גם. Y לא משתנה. אם AD, תסתכלו, אם הביקוש לא משתנה, למה ש-Y כוכב ישתנה? Y לא משתנה. רגע, אז חכי, זה ההתחלה. התחלתי עם זה, ועכשיו בואי נשאל, זה נכון מה שאת אומרת. היא אומרת, שאלו אותנו לגבי הכנסה הפנויה. מה זה הכנסה פנויה? מה זה YD? איך מחשבים את זה? Y מינוס T, נכון? התוצר פחות T. עכשיו אנחנו רואים מה קרה לשני המרכיבים האלה. מה קרה ל-Y? לא השתנה. מה קרה למיסים במשק? עלו בכמה? ב-400. אז מה יקרה להכנסה הפנויה?
תרד בכמה? ב-400. ההכנסה הפנויה תרד ב-400. לא, לא, זהו. אני רוצה שתיזהרו עם זה. כל מי שאומר לי, אתה רואה את זה שם, צודק. אני רואה את זה פה. אבל, רבותיי, שימו לב, במקרה זה יוצא אותו דבר כמו כאן. אתם יודעים למה? כי התוצר ללא שינוי. אבל מה היה קורה אם למשל הייתי מעלה את G ב-1000, אז האם התוצר היה משתנה? כן, ואם התוצר משתנה, תראו, יש לך השפעה גם של זה וגם של זה, אתם רואים? וזה לא מראה את השינוי בתוצר, אתם מבינים מה אני אומר? לכן צריך לפתח את זה עד הסוף, לראות מה קרה בסך הכל ל-Y, ולראות מה יקרה ל-T, מה קרה ל-Y ומה קרה ל-T. למה אבל זה עולה? ב-400? כי העלו את המס ב-400, זה הנתון. העלו את המס ולכן ההכנסה, אם ההכנסה שלנו לא השתנה, לא השתנתה, סליחה, אבל אנחנו משלמים יותר מס, העלו לנו את המס ב-400, ההכנסה הפנויה שלנו נטו קטנה ב-400. בשאלה ב', שימו לב, רשום ההכנסה הפנויה של הציבור תישאר ללא שינוי, ולכן הטענה היא טענה לא נכונה. כן. בכמה? תגיד, אם ה-AD לא משתנה, השינוי בו הוא 0, כמה זה 0 כפול המכפיל? Y לא משתנה. עכשיו, חבר'ה, אני נורא רוצה, יש פה אנשים שאמרו לפני שהתחלנו את השיעור, תשמע, יש במקרו הרבה מאוד נוסחאות, זה נכון. אבל הנוסחאות האלה בעיקר צריך לסגור אותה בחשבונאות לאומית, כי כל השאר, חבר'ה, זה לא טכני. כל השאר זה להבין. תראו, מי שמבין מסתכל ככה. אם ה-AD לא משתנה, למה שהתוצר ישתנה? אין סיבה. הרי התוצר שיווי משקל זה השוואה בין AD ל-Y. ה-AD לא משתנה, 45 מעלות לא משתנה, לא אין לך שינוי ב-Y. אין סיבה ש-Y ישתנה. תנסו להבין בהיגיון את הדברים. אני מציע לכם, הגעת לשאלה במבחן, אפילו אמריקאית בקיינס, תסרטט לך את המקרה, רואים טוב גרפית את זה. לפחות אני רואה את זה גרפי טוב. מקווה שגם לכם הגרף עוזר. אבל הרגע, אבל שם גם ה-YD יורד, אז איך זה נשאר ללא שינוי? מה ללא שינוי? אז שואלים פה על הכנסה הפנויה. ההכנסה הפנויה יורדת, היא לא ללא שינוי, זה לא נכון. תשובה לא נכונה. אוקיי. תשובה ג', בואו נראה את ג'. ג' אומר, אם הממשלה תוריד את המיסים ב-400, ותוריד את הוצאותיה ב-300, אז המשק יימצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה ללא עליית מחירים. מה אתם אומרים? זה תשובה נכונה, בואו תסתכלו. אני ברשותכם, יש לי כבר את הסרטוט פה, אז אני רק משנה את המספרים. לא, אבל קצת זה הפוך כאילו. מה הממשלה עשתה הפעם? תעזרו לי עם זה. הוריד המיסים בכמה? ב-400. מה קרה להכנסה הפנויה? עלתה ב-400. מה קרה לצריכה הפרטית? עלתה בכמה? 300. מה קרה לביקוש המצרפי? עלה ב-300. יופי. זה מכיוון המיסים. מה קרה ל-G? ירד ב-300, נכון? כמה עשתה? הורידה אותו? אוקיי, הורידה ב-300. מה יקרה ל-AD? ירד ב-300. מה יקרה בסך הכל הביקוש המצרפי? אין שינוי. מה יקרה ל-Y? אין שינוי. הסתכלו. אם הממשלה תעשה את שניהם, תסתכלו רבר'ה, אם הממשלה תעשה את שני הדברים האלה, תראו מה יקרה פה. מה שיקרה פה זה הדבר הבא, תסתכלו. המשק נמצא במצב המוצא, אמרנו ביחד, בשיווי משקל בתעסוקה מלאה. כולם רואים את זה? הוא נמצא כאן, כאן. שיווי משקל בתעסוקה מלאה, עזבו את הכחול, כחול היה שייך לסעיף א'. מה הממשלה עשתה? הורידה מיסים. הורדת המס הגדילה את הביקוש המצרפי ב-300. אבל אז מה היא עשתה? הורידה את ההוצאות שלה. בכמה? ב-300. הביקוש המצרפי חזר לאותה נקודה, אם יש שינוי בתוצר שיווי משקל. לא תעסוקה מלאה, תשובה ג' נכונה. המשק יימצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה, ללא עליות מחירים. האם זה בסדר? יופי. אנחנו עוברים לשאלה מספר 14. כמובן שאת 10, 11, 12 עשינו, אנחנו ב-14. אני משאיר לנו גם זמן לתרגיל הגשה כמובן. טוב. חבר'ה, שאלה מספר 14 בוורסיות שונות הופיע בכמה מבחנים משנים קודמות. עוד מעט אני אגיד לכם באיזה ורסיה אני כתבתי את השאלה הזאת לפני שנתיים, אבל לא בדיוק בוורסיה הזאת, בוורסיה קצת יותר מתוחכמת. ערב תראו אותה. אז השאלה שאלה שהיא חשובה, ולדעתי אחת השאלות האמריקאיות יהיו בסגנון הזה בבחינה. ובואו נראה מה אומרת לי שאלה 14. במשק סגור המצוי בשיווי משקל באבטלה, מה זה אומר לכם? פער תוצר, פער דיפלציוני, כל העסק.
שורר פער דיפלציוני בגודל 100 זוז. זוז, מטבע עתיק, כן? ביטרי זוזה. ידוע כי שער ריבית קבוע. הממשלה שוקלת שתי חלופות לצמצום הפער הדיפלציוני. חלופה אחת אומרת, הפחתת המיסים ב-200 זוז ומימונם על ידי מכירת אג"ח לציבור. מבין שלושת השיטות שעברנו עליהם, איזו שיטה הזאת? הראשונה הייתה הגדלת ג'ים, השנייה, נכון? שנייה. בסדר, תזכרו את זה, זה יהיה לכם טוב, כי אם במבחן תשאלו אותי, יש לכם שתיים, זה אומר שיטה שנייה. זו שיטה שנייה, כן? להפחית המיסים ב-200. שיטה הבאה, העלאת הצריכה הציבורית ב-100 ומימונה באמצעות מיסים. איזו שיטה הזאת? 3, תקציב מאוזן. בואו נרשום מעין תרשים חצים של כל אחת מהשיטות ונראה מה זה עושה לפער. קודם כל יש לנו פער באיזה גודל? AD, דלתא AD, שווה ל-100. זה הפער הדיפלציוני שלנו. שיטה ראשונה אומרת הדבר הבא. אחד, היא אומרת להקטין את המיסים ב-200. אם אני מקטין את המס ב-200, חבר'ה, מה קורה ל-YD? עולה ב-200. מה יקרה ל-C? יעלה ב-MPC כפול 200. ומה יקרה ל-AD? נכון, MPC כפול 200. יש לי שאלה אליכם, האם הצלחתי לסגור פה פער דיפלציוני? האם הצלחתי לסגור את הפער הדיפלציוני פה? תלוי ב-MPC, נכון, שומע אם, תלוי ב-MPC. באיזה מידה הייתי סוגר את הפער אם ה-MPC היה כמה נגיד? חצי, חצי. ואם הוא היה 0.3 או 0.4, אז הפער לא היה נסגר. אז צריך לדעת מה ה-MPC, זה נכון, אבל זה תלוי בגודל של ה-MPC. לא בכל מקרה אני סוגר פה את הפער בשיטה הראשונה, תלוי בגודל של ה-MPC. בואו נראה את השיטה השנייה. השיטה השנייה אומרת להגדיל את G ו-T בכמה? 100. עכשיו תסתכלו. אם אני מגדיל את G ו-T ב-100, אני לימדתי אתכם לעשות את זה בשתי חצים שונים. אבל עכשיו לאור הנוסחאות אפשר לעשות את זה באותו חץ. אני מגדיל את G ו-T ב-100. בכמה AD יגדל? כמה AD יגדל? 100 ועוד MPC. הנה, זה תמיד שאני שואל את השאלה הזו בכיתות, יש שקט. אנחנו נמצאים בתקציב מאוזן, נכון? אם אנחנו נמצאים בתקציב מאוזן, נכון. יש נוסחה, הנוסחה אמרה שדלטה AD שווה לדלטה G כפול 1 פחות MPC. זאת אומרת, אם העלית את G ו-T ב-100, AD יעלה ב-100 כפול 1 מינוס MPC. זוכרים את זה? עכשיו עשינו את זה, 1 מינוס MPC. ואז AD בסופו של דבר יעלה ב-1 מינוס MPC. 100 כפול 1 מינוס MPC. מי שיעשה, אגב, מי שלא בא לו לזכור עכשיו, טוב, אתם חייבים לזכור את הנוסחה הזאת, אבל מי שלא בא לו לעשות את זה ככה והוא רוצה לראות, יכול להפריד, לעשות G גדל ב-100, AD עולה ב-100. T גדל ב-100, AD יורד ב-100 כפול MPC. תחברו את זה, זה יוצא לכם 100 כפול 1 מינוס MPC. כולם הבינו את מה שעכשיו אמרתי מהר? מה שעשיתי מקודם. הפרדתי את זה מקודם לשניים, אפשר להפריד את זה. טוב. עכשיו, אנחנו בעצם מתבקשים להשוות בין השיטות. אגב, האם השיטה השנייה הזאת יכולה לסגור את הפער הדיפלציוני? תסתכלו על הלוח. האם השיטה השנייה יכולה לסגור את הפער הדיפלציוני? למה לא? נכון, הפער הדיפלציוני הוא 100, נכון? MPC הוא תמיד בין 0 ל-1, זה הנשץ, מזכיר לכם מצריכה פרטית, נשץ תמיד בין 0 ל-1. אז אם זה בין 0 ל-1, 1 פחות שבר, זה יוצא שבר, נכון? 100 כפול שבר זה פחות מ-100. הפער הדיפלציוני הוא 100, אם הצלחתי לסגור אותו. שיטה שנייה לעולם לא סוגרת פער כזה. השיטה הראשונה, וזה תלוי גם כמה MPC. אמרנו, זה תלוי, כי MPC 0.3 לא סוגר את הפער. אבל MPC חצי ובמעלה את סוגר את הפער. כן, אם היא הייתה מגדילה את G ו-T ביותר. היא לא יכולה להגדיל את G ו-T בדיוק ב... תראה, שיש לך פער של 100, אתה לא יכול להגדיל את G ו-T בדיוק ב-100. ביותר מזה אתה צריך. ובכמה יותר מזה? הנה, תציב פה 100. נכון? 1 חלקי MPC, והיית מוצא בכמה להגדיל את דלתה G ודלתה T. לעבוד בהיגיון עם קיינס, בסדר? יופי. עכשיו בואו תראו את התשובות. תהיו איתי. במידה והנטייה השולית לצרוך גדולה מחצי, תסתכלו על התשובה הראשונה, במידה והנטייה השולית לצרוך גדולה מחצי, חלופה 2 זאת תביא לעלייה גדולה יותר בתוצר. איזה חלופה תביא לעלייה יותר גדולה בתוצר? אחת, חד משמעי. הרי מה זה התוצר? התוצר זה להוסיף עוד חץ אחד, לשים פה את המכפיל ולהגיד התוצר יעלה פי המכפיל. וגם פה להוסיף חץ אחד ולשים את המכפיל ולהגיד שהתוצר. עכשיו,
אם ה-MPC גדול מחצי, איפה ה-ID עולה ביותר? פה או פה? באחד או שתיים? באחד. פה ה-ID עולה ביותר. אם ה-ID עולה ביותר, גם התוצר שיספק את הביקוש, פה יהיה יותר גדול. מי שיציף פה מספרים יראה את זה בשנייה. אז אחד לא נכון. א' לא נכון. נכון? במידה והנטייה השבועית לצרוך שווה לחצי בדיוק, שתי החלופות יביאו לעלייה זהה בתוצר. אם זה שווה ל-MPC חצי, בכמה ה-ID פה יגדל? ב-100, נכון? כלומר, פה אני אביא את התוצר לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. את המשק אני אביא לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. ה-ID יגדל ב-100. אבל אם פה זה שווה לחצי, בכמה ה-ID יעלה? 50. בטוח זה לא יביא לאותו גידול בתוצר. פה ה-ID יעלה בגודל הפער, פה ה-ID יעלה פחות, זה לא יביא לאותו גודל של גידול בתוצר. כמובן שאם זה לא מביא לאותו גודל של גידול בתוצר, גם לא אותו גודל בצריכה הפרטית. או שאת הצריכה הפרטית בעצם צריך לבדוק היה, כי אחד בעצם מעלה את הצריכה הפרטית, ואחד בעצם מוריד אותה פה, כי אם אני מעלה את T ב-100, גם הצריכה הפרטית בהתחלה יורדת. צריך לבדוק את הצריכה הפרטית, אבל זה לא מעניין אותנו, כי זה לא יביא לאותו עלייה זהה בתוצר. אז ב' לא נכון. בואו נבדוק את ג'. בכל מקרה הפער דיפלציוני ייסגר, אך במקרה אחד, הצריכה הפרטית תהיה גבוהה יותר. אמרנו כבר מקודם, שהפער הדיפלציוני לא ייסגר פה. שאומרים פה בכל מקרה, זה אומרים בכל MPC. האם פה בכל MPC הפער הדיפלציוני נסגר? לא. ופה בטוח לא, נכון? אז להגיד בכל מקרה הפער הדיפלציוני ייסגר, זה פשוט שטויות. לכן התשובה כאן, כל הטענות אינה נכונות, תשובה ד'. את איזה סעיף? ג'. רשום לך בסעיף ג', חברים, רשום לך בסעיף ג', בכל מקרה הפער הדיפלציוני ייסגר. ראינו שהפער הוא פער של 100. סתכלי רגע, פה ה-ID עולה ב-MPC כפול 100. פה ה-ID עולה ב-100 כפול 1 מינוס MPC. אמרנו שבמקרה הזה הפער הדיפלציוני לעולם לא ייסגר, כי אם MPC הוא בין 0 ל-1, האם ה-ID יכול לעלות פה ב-100 בסך הכל? אז פה הפער הדיפלציוני לא ייסגר. גם פה, רק שהנשת שווה לחצי, אבל אם הוא נגיד 0.4 או 0.3, הוא לא ייסגר. חבר'ה, תרגיל הגשה. תרגיל הגשה, אני אראה לכם מה השאלות החשובות בו. C שווה 5,500 ועוד 0.75 YD. ההשקעה שווה ל-2,000 ועוד 0.05 Y. והצריכה הציבורית שווה ל-4,000. נתונים, שני נתונים. א', הממשלה מממנת מחצית מההכנסות שלה, מההוצאות שלה, סליחה, על ידי מיסים, ומחצית על ידי מכירת אג"ח לציבור, כבר נראה מה זה אומר. 2, תוצר תעסוקה מלאה שווה ל-50,000. מה נתון אחד נותן לי? שכמה שווים המיסים במשק? 2,000. תסתכלו חבר'ה בבקשה. בסך הכל ההוצאות של הממשלה, G שווה ל-4,000. מתוך ההוצאות האלה, מחצית היא מממנת על ידי מיסים, ומחצית על ידי הנפקת אג"ח לציבור. 2,000 מיסים, T שווה 2,000, וחצי על ידי אגרות חוב. ולכן אתם לוקחים את כל הנתונים תחת ההנחה ש-T עכשיו שווה 2,000. C שווה ל-5,500 ועוד 0.75 YD, לכמה I שווה? 2,000 ועוד 0.05 Y ו-G 4,000, נכון? יש לי מס קבוע באיזה גודל? 2,000. מה תוצר תעסוקה מלאה? 50,000. זה מספיק נתונים כדי לדעת, א', את המשוואה של הביקוש המצרפי, לדעת לסרטט, לדעת מה הפער תוצר ופער דיפלציוני. בואו נעשה את זה זריז. אם אני מתרגם את C, שלב ראשון אמרתי לכם, תמיד אנחנו מתרגמים את C כתלות בתוצר. C שווה, מי שמציב פה במקום Y, מציב פה Y מינוס 2,000, נעשה את זה בקיצור, מקבל. זה יוצא 0.75 כפול 2,000 זה 1,500, אז זה יוצא 4,000, כן? פלוס 0.75 מה? Y. תרגמתי את זה ל-Y. מה ה-ID יוצא בסך הכל? 10,000 ועוד? 0.8Y, זה נכון. זה תוצר, זה משוואת הביקוש המצרפי. מה עשיתי? מה השאלה? חיברתי את זה ואת זה. את הביקושים האלה. חבר'ה, בואו נבדוק מה תוצר שיווי משקל. אם אני משווה בין AD ל-Y, אני משווה בין 10,000 ועוד 0.8Y ל-Y, אני מקבל 0.2Y שווה ל-10,000, וכמה שווה Y כוכב?
50,000. עכשיו, תוצר תעסוקה מלאה גם 50,000, מה זה אומר? מה המסקנה? שהמשק נמצא בשיווי משקל בתעסוקה מלאה, אין אבטלה. ואם אנחנו צריכים לסרטט, שימו לב, אם אתם מתקבלים, מתבקשים לסרטט את זה במבחן, לשים לב לכל הדברים האלה, שאני לא אראה חבר'ה גרף שלא כתוב עליו מה הצירים מסמנים. זה חשוב, אז זה סתם ירדות נקודות. אז ציר אחד, AD, ציר שני, זה Y, זה סרטוט של 100% מהנקודות, תסתכלו. 10,000 ועוד 0.8, החותך פה הוא 10,000, השיפוע הוא 0.8, לא חייבים, המאדרין נרשמו פה 0.8, אבל לא חייבים. אם אתם רוצים להיות עם המאדרין, תרשמו 0.8. תרשמו כמובן שהקו הזה מציין את AD, לא לשכוח. חייבים. חייבים. 45 מעלות, קו בקווקו או קו רגיל, מה שאתם רוצים, אפשר לרשום לידו קו עזרה 45 מעלות, או לרשום 45 מעלות כאן, מה שאתם רוצים. וכאן יש תוצר שיווי משקל, שהוא גם תוצר תעסוקה מלאה במקרה שלנו. Y כוכב שווה ל-Y פול, שווה ל-50,000. חבר'ה, לא לשכוח, מה הביקוש המתאים לו? 50,000. זה סרטוט של 100% מהנקודות. ככה מסרטטים את הגרף. בשוואת הביקוש המצרפי מצאנו תוצר שיווי משקל 50,000, ועכשיו אומרים לי ככה, ואתם תתבקשו לעשות את זה. הציגו את תקציב הממשלה והציגו דוח מקורות ושימושים. בואו נעשה את זה. תקציב הממשלה הוא כזה. חבר'ה, תקציב הממשלה הוא כזה. צד ימין הוא צד ההכנסות, לא לטעות בצדדים, בסדר? נלך לפי כללים. צד ימין הוא צד ההכנסות, אני אעשה את זה פה כי אני צריך את הלוח. הכנסות, צד שמאל זה צד ההוצאות. מה יש לי בהכנסות הממשלה? מיסים. כמה המיסים? 2,000. מה יש לי בצד ההוצאות? סליחה, עשיתי 20,000, 2,000. מה יש לי פה? G, 4,000. אז זהו, לא רושם מכירת האג"ח, לא רושם מכירת האג"ח, פשוט לרשום גירעון בתקציב. הגירעון, מממנים אותו ידי מכירת האג"ח, רושמים בצד ימין פה, מי שרוצה, מחשבונאות לאומית, אמרתי לכם, אני כתבתי BD, לא חייבים, לא חייבים, אפשר לרשום פשוט גירעון בתקציב. לא לרשום מכירת האג"ח. גירעון, והנה התקציב מאוזן. ככה עושים את זה. אם היה עודף בתקציב, איפה נרשם העודף? בצד שמאל, בהוצאות, בדיוק. שימו לב לדברים הקטנים האלה, כי אני כמעט בטוח שהשאלה הפתוחה תהיה ככה, סרטט, הצג דוח תקציב, כל הדברים האלה. כמעט בטוח. למה לא ב-100%? תלוי מצב רוח. סתם פפר, יהיה בסדר. טוב, הציגו דוח מקורות ושימושים. אני מציג דוח מקורות ושימושים, בואו תעזרו לי. צד ימין, צד המקורות. צד שמאל, צד השימושים. מה יש לי במקורות? תוצר. איזה Y? Y כוכב. לא Y פול, חבר'ה. במקרה שלנו זה לא משנה, אבל Y כוכב, תוצר שיווי משקל. כמה הוא? 50,000. כמה הצריכה הפרטית במשק? 41,500, זה נכון. חבר'ה, מי שרוצה לראות, אנחנו פשוט מאוד לוקחים את תוצר שיווי משקל. ומציבים אותו פה בשיא שתלוי ב-Y, שאף אחד לא יטעה ויציב את זה כאן. זה Y, זה כבר אחרי מס. לכן מציבים, מקבלים 41,500. ה-I, אנחנו מציבים במקום ה-Y כאן את ה-I, ומה אני מקבל? 4,500. ולכמה שווה G? 4,000. שימו לב, אתם חייבים להראות שהדוח מאוזן. מקורות ושימושים בעצם מאוזנים. זה דוח מקורות ושימושים. מה הייתה השאלה? שאלה כזאת. לא, שאלה יותר מתוחכמת קצת. לא כזאת. טיפה יותר מתוחכמת. בואי נגיד, כן, כן, זה 30 נקודות. בואו נגיד ששאלה 2, כמו שהיה לכם ב-2, היא יותר נשאלה במבחן. והיא גם הייתה נחשבת קלה מאוד, לדעתי. היא לא שאלה קשה, תכף תראו כמה היא קלה. כתוצאה מגל המחאה החברתית ושינויים בהרגלי הצריכה, חל שינוי בנטייה השולית לצרוך של משקי הבית, והיא ירדה מ-0.75 ל-0.55. כמו כן, המרכיב האוטונומית של פונקציית התצרוכת ירד מ-5,500 ל-5,100, ככה שעקומת הצריכה הפרטית החדשה היא C שווה 500 ועוד 0.55Y. כל יתר הנתונים האחרים נותרו ללא שינוי. חשבו את תוצר שיווי משקל החדש והציגו בגרף הקודם
את עקומת הביקוש המצרפי, לא לשכוח בגרף הקודם. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. טוב, מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים ככה. עכשיו C שווה לכמה? 5, כמה היו? 500 ועוד? YD, כן? YD. מה שעכשיו, בגלל שפונקציה הצריכה משתנה, אנחנו צריכים לתרגם אותה עוד פעם לתלות ב-Y. יש לי מס של כמה? של 2000, נכון? ולכן אתם חייבים לתרגם את C. C שווה ל-5,500 ועוד 0.55 Y מינוס 2000. 500. כמה יוצאת C אחרי השינוי? 4,000 ועוד 0.55 Y. כולם קיבלו את זה? יופי. משוואת הביקוש המצרפי הפעם תהיה ככה. נרשום אותה פה בכחול. משוואת הביקוש המצרפי החדשה תהיה AD שווה, כמה זה יוצא? 4 ועוד 10,000 זה נכון, ועוד? 0.6Y. שימו לב שמשוואת הביקוש החדשה יוצאת מאותו חותך, אבל יש לה שיפוע יותר קטן. בסדר? הסתכלו, אני עושה אותה בכחול על הגרף, היא נראית ככה. יוצאת מאותו חותך ועולה בשיפוע של 0.6, אתם רואים? ולכן אני שואל אתכם עכשיו, האם יש שינוי בתוצר שיווי משקל? מה הוא יהיה שווה הפעם? כשאני רוצה לחשב את תוצר שיווי משקל, אני משווה את AD ל-Y, מישהו קיבל? כמה יוצא לי Y כוכב כשאני משווה את AD ל-Y? 25,000 זה נכון. זו התשובה הנכונה, 25,000. 25,000 זה אומר כאן, תסתכלו, התוצר עכשיו הזה, כאן, שהוא תוצר שיווי משקל החדש, הוא 25,000. האם יש שוני בתוצר תעסוקה מלאה? כן או לא? תוצר תעסוקה מלאה? אין. הרי אם אתה... לא, אין לך סגירת מפעלים או משהו. זאת אומרת, תוצר תעסוקה מלאה נשאר 50,000, תוצר שיווי משקל הוא 25,000, נוצר פער תוצר של 25,000, נוצר משק כזה פער דיפלציוני, ומה אפשר להגיד על מצב התעסוקה בו? אבטלה. המשק הזה נקלע לשיווי משקל באבטלה. בסדר? המשק הזה נמצא, שאלו אתכם בסעיף 2, האם חל שינוי במצב התעסוקה? התשובה היא כן. כן? חל שינוי במצב התעסוקה, המשק נקלע לאבטלה, שיווי משקל באבטלה. כולם היה בסדר שאלה אחת? אגב, אני אעלה לכם פתרון מסודר לתרגיל הזה, שיהיה לכם ממש פתרון בית ספר, כמו שכתבתי לתרגיל הזה, שתראו בעצם איך מנמקים, איך הכל שיעזור לכם. אני אעלה את זה היום. או שנשלח לכם במייל את זה. שאלה 2. שאלה חשובה 2, בואו נעשה אותה. בטח את 3 ו-4 אני יותר אציג לכם את הפתרון, כי זה כבר אותו דבר, זה חוזר על עצמו. אז 2, אבל בואו נעשה את כולה. נראה. כן, מקסימום אני אשלח לכולם. בואו תראו בבקשה. כל מי שחושב שהשאלה הזו היא שאלה קשה, היא לא באמת קשה. היא נראית ככה, היא עושה רושם שהיא קשה, אתה פותר אותה, היא לא קשה, צריך להבין פה את הדברים, והיא לא ממש משמעותית. בואו תסתכלו. משק העובדים הוא משק סגור, המצוי בשיווי משקל בתעסוקה מלאה. חבר'ה, לשים לב לכל מילה בנתון. שיווי משקל בתעסוקה מלאה, אין אבטלה מצב המוצא. 4,500 זה Y כוכב ו-Y פול, נכון? אז הנתון הראשון אומר לי ככה. Y כוכב שווה Y פול שווה 4,500. זה השלב הראשון. ידוע שהנטייה שואית לצרוך עם מספר חיובי, אך קטן מאחד, והביקוש להשקעה אינו תלוי בתוצר. מה זה אומר? MPI שווה ל-0. לגבי MPC לא היו צריכים להגיד לי בכלל את הנתון הזה. כי כולנו יודעים את זה, שזה ככה מתנהג. זה סתם נתון מיותר. ש-MPE שווה ל-MPC, נכון, בדיוק. הגודל האוטונומי בביקוש המצרפי הוא 900. מה זה הגודל האוטונומי של הביקוש המצרפי? AE0. ה-AE0 הזה הוא 900, נכון. זאת אומרת, שאתה בא ומסתכל על ה-AD, תסתכלו. AD שווה ל-900. ועוד MPE כפול Y. נכון מה שאמרה מורן שה-MPE הוא גם MPC, אז אפשר לשאול כמו MPC, אבל אני מעדיף שתרשמו את זה MPE. הם שווים. עכשיו בואו נראה. הוא מורכב, הגודל האוטונומי, משליש הביקוש להשקעה,
שליש הביקוש המינימלי לצריכה פרטית ושליש הביקוש לצריכה ציבורית. מה זה אומר? זה אומר ככה. זה אומר ש-C שווה, תסתכלו, זה אומר ש-C שווה, ה-C 0 הוא 300. ועוד MPC כפול YD. למה I שווה? 300, כי שימו לב, אין נטייה שולית להשקיע, אז הוא שווה ל-300. ו-G שווה גם ל-300. לכן כל אלה מסתכמים למה שראינו פה. AD שווה ל-900, אפשר לשאום את זה עוד פעם. ועוד MPE, ש-MPE כאן במקרה הזה הוא MPC, כפול Y. האם כולם הבינו עד לכאן? עכשיו יש לי שאלה אליכם. יש לנו נעלם במשוואת הביקוש המצרפי, ה-MPE או ה-MPC, אפשר למצוא אותו? איך אני מוצא אותו? הצבא, נכון, הצבא. שימו לי, לפני הצבא, אני רוצה להראות את הנתון, בדרך כלל תתבקשו לסרטט, אז אני גם מסרטט עכשיו. עוד פעם, יש לי AD, יש לי Y, יש לי את החותך שהוא 900, יש לי את השיפוע שאני מחפש אותו, פה אני רושם AD, שאני מעביר קו 45 מעלות, מה כתוב כאן? Y כוכב שווה Y פול שווה 4500, והביקוש שמתאים לו הוא 4500. שימו לב, סרטטתי את זה כדי שמי שלא רואה יוכל לראות. בעצם יש לך את החותך ויש לך נקודה שנמצאת על הישר ואתה מחפש את השיפוע. מה שאפשר לעשות זה מה שלמדנו בשיעור הקודם, פשוט להציב במשוואה הזאת. להציב את AD ואת Y. אם אני אציב ככה, אני אגיד 4500 שווה ל-900 ועוד MPE כפול 4500, מי שיחשב את זה יקבל שה-MPE למה שווה? 0.8, וזה גם ה-MPC, נכון? מה, אני יכול לשים פה 0.8, וגם כאן ב-C זה 0.8, נכון? כי הם שווים. שווים אחד לשני. יש מי שלא מבין מה שעשינו? יופי. אז סיימנו, נראה לי, את הסעיף הראשון. מה אפשר לעשות? סליחה? שנייה אחת, טוב? לפי הקייסית, לפי ה... כן, אפשר לעשות גם ככה. אפשר לעשות גם בדרך הזאת, אין בעיה. מה שיותר נוח לכם. טוב, שימו לב, למשק נוספו, שימו לב, זו שאלה חשובה, למשק נוספו עובדים חדשים הזהים לעובדים הקיימים במשק. ידוע כי העסקתם תאפשר גידול התוצר ב-10%, 10%. חבר'ה, מה עכשיו יקרה ל-Y full? גדל. שימו לב, הניחו כי זה השינוי היחיד שהתרחש, כלומר לא חל שינוי בביקוש המצרפי. מה שאמרו לכם, המשק קיבל תוספת של עובדים. איך? לא יודע, עלייה. זאת אומרת ש-Y full לכמה יגדל? מה הוא יהיה עכשיו? בדיוק. Y full גדל ב-10%. מי שיעשה 4,500 כפול 1.1 יקבל 4,950. זה Y full שגדל בעצם ב-10%. חבר'ה, אם המשק הזה היה בשיווי משקל בתעסוקה מלאה, למה הוא נקלע עכשיו? אבטלה. עכשיו יש לך פער תוצר, פער דיפלציוני, משק הזה נמצא באבטלה. לכן ממשלה במשק הזה לדעת קיינס חייבת להתערב ולהביא את המשק לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. עכשיו ככה, הנה השיטות שלמדנו אותן, ושימו לב שלמדנו את כל שלושת השיטות, גם זאת שנראה לכם שלא למדנו אותה. ב', בואו תראו, זה נקרא בשם אחר. על מנת להבטיח שיווי משקל בתעסוקה מלאה, הועלו שלוש הצעות. הצעה אחת, הגדלת הצריכה הציבורית ומימונה באמצעות מכירת אג"ח לציבור. הצעה שנייה, חלוקת תשלומי העברה לציבור. הצעה שלישית, הגדלת הצריכה הציבורית ומימונה באמצעות הטלת מיסים על הציבור. בואו נלך על השיטה הראשונה. השיטה הראשונה הכי פשוטה, זו השיטה הזאת. במידה ותיבחר הצעה אחת, אני מזכיר לכם הצעה אחת, הגדלת הצריכה הציבורית ומימונה באמצעות מכירת אג"ח. מהו הגידול הדרוש בהוצאות הממשלה כדי לסגור את אותו פער דיפלציוני? כמה? בגודל הפער. אמרנו שבשיטה הראשונה, אם אתה רוצה להגדיל את הוצאות הממשלה ולהביא את המשק לשיווי משקל בתעסוקה מלאה, אתה צריך להגדיל את הוצאות הממשלה בגודל הפער. גודל הפער, מה זה אומר? זה אומר, לא. גודל הפער, תמיד זה פער דיפלציוני, חבר'ה. לא להתבלבל בזה. תמיד הפער זה לא פער התוצר, זה פער דיפלציוני. תסתכלו. הפער כאן זה פער התוצר. זה פער התוצר. למה פער תוצר שווה? 450. האם אני יכול למצוא למה שווה הפער הדיפלציוני? מה אתם מציעים לעשות? שתי שיטות. אופציה אחת דרך ה-K, אופציה שנייה לפי הסרטוט. אני אראה את שתי האופציות, תסתכלו. אופציה אחת להגיד,
הביקוש הרצוי מהו על קו 45 מעלות? 4,950, והמצוי, תציבו 4,950 על AD, מישהו עשה את זה? יכול להגיד לי כמה? 4,860. זה אומר שפער הדיפלציוני, פער הביקוש שווה 90. תודה. ואופציה אחרת, מי שלא רוצה לעשות בשיטה הזאת, אופציה אחרת דרך המכפיל, למה המכפיל שווה פה? K שווה ל-5, נכון. פעם אחת דרך השיטה 1 חלקי 1 מינוס MPE קיבלנו 5. דרך נוספת לחשב את המכפיל, מזכיר לכם, K שווה לדלטה Y חלקי דלטה AD. אם אתה יודע שהמכפיל שווה 5 ואתה יודע שפער התוצר הוא 450, למה שווה פער הביקוש? 90. הנה, שני דרכים להגיע לפער הדיפלציוני. אני מזכיר לכם, הממשלה יודעת לטפל בפער ביקוש. ממשלה לא מייצרת מוצרי, ממשלה לא גורמת לעלייה בפער תוצר דרך פער התוצר, אלא קודם כל היא מעלת הביקושים במשק, וזה מה שגורם לעליית התוצר. ממשלה יכולה לטפל רק בפער הדיפלציוני. אנחנו תמיד מתייחסים לפער הזה, לזה. שאף אחד לא יגיד לי שהיא צריכה לעלות את הפער לסגור ב-450, כי זה לא נכון. היא צריכה לעלות את הביקוש ב-90. בסך הכל הממשלה הזאת צריכה לעלות את הביקוש ב-90. שלוש אופציות. לא, היא צריכה בסך הכל, שנייה, בואו נגיד את זה קודם כל בכלל, בסך הכל היא צריכה את הביקושים ב-90. איך היא יכולה לעשות את הביקושים? אחת מהשיטות זה ההוצאות שלה. שיטה נוספת להוריד את המיסים. שיטה נוספת להגדיל את G ו-T. זה לא רק את ההוצאות, זה גם את ההכנסות. אז בואו נראה. חבר'ה, אז במקדה ותיבחר הצעה אחת, אם הממשלה תרצה להגדיל את ההוצאות שלה, בכמה היא תגדיל אותן? 90, פשוט לרשום, הממשלה תגדיל את ההוצאות ב-90. אגב, מי שרוצה לבדוק את זה, מומלץ לעשות בדיקה. אם הייתם מתבקשים לעשות אחרי זה בכלל דוח מקורות ושימושים, הייתם חייבים לעשות את זה. אבל הסיפור הוא כזה, אתה מגדיל ל-G ב-90, מה יקרה ל-AD? יגדל ב-90, הנה, סגרת את הפער הזה. הגדלת את AD ב-90, סגרת את הפער. מי שירצה להראות גם מה יקרה לתוצר, בכמה הוא יגדל? פי 5, ב-450, הנה, סגרתי את הפער הדיפלציוני, ועל ידי כך סגרתי את פער התוצר. אם היו מבקשים ממני להציג דוח מקורות ושימושים, איך הייתי ממשיך את הסיפור? מוצא את C ואת I, נכון? חבר'ה, מוצא את C ואת I, ומוצא גם מה קורה לשימושים, נכון? טוב. הסדר, אם נותנים את זה בבחינת הזה, אתם הבנתם? אם נותנים את C ו-I? יופי. רוצה לראות אם אתם מרנים, אה? I לא ישתנה כי אין MPI, צודקת. בואו לשתיים, נלך לשתיים. אתה לכן שאלה? שתיים. עכשיו תקשיבו, משהו שאני רוצה להסביר. במידה ותבחר הצעה מספר 2, מה סך תשלומי העברה שיש לחלק לציבור על מנת להשיג את המטרה? אני מזכיר לכם מה זה תשלומי העברה. תשלומי העברה שלמדנו חשבונאות לאומית, זה אמרנו כל אותם התשלומים שהציבור מקבל מהמוסד לביטוח לאומי. זאת אומרת, תשלום העברה זה בעצם, הזכרתי לכם את זה בחשבונות לאומית, אמרתי לכם שזה מס שלילי. לתת תשלום העברה זה במקום שהעובדים, או בכלל הציבור ישלם לי בתור ממשלה מס, הממשלה משלמת להם בעצם מס. אני מזכיר לכם שהייתה נוסחה בחשבונאות הלאומית שאמרה ככה, המס נטו למה שווה? ל-T פחות TR. כלומר, אם אתה רוצה לחשב את נטו המס, קח את המיסים ברוטו, זה היה המיסים ברוטו, ותוריד את תשלומי העברה. שימו לב שבואו תרשמו את זה ליד זה, תרשמו לכם את זה. הגדלת תשלומי העברה, כמוה כהקטנת, הגדלת תשלומי העברה כמוה, כהקטנת המס. תסתכלו על הלוח. אם אני מגדיל, תסתכלו, אם אני מגדיל את TR, אני מגדיל את תשלומי העברה, מה קורה למיסים נטו? יורדים. איפה ההיגיון? תחשבו ככה, שאתה משלם בתור משפחה סתם 2,000 שקל בחודש מיסים בסך הכל, אבל הממשלה בעצם מחזירה לך בסוג של תשלום העברה שנותנת לך, נגיד קצבת ילדים עוד 500 שקל, כמה מס נטו שילמת? 1,500. זאת אומרת שאם מעלים את תשלומי העברה, מקטינים את המיסים נטו. זאת אומרת, מה שאתה מחפש בו זה בשיטה 2. בכמה צריך להקטין את המס כדי להביא את המשק לשיווי משקל תעסוקה נאה? כן, ועכשיו אנחנו נשתמש בה. אתה מחפש בכמה צריך להקטין את המס כדי להביא את המשק לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. איזה נוסחה אני משתמש פה? ב-A, השינוי ב-AD של
דלתא AD שווה למה? MPC כפול מינוס דלתא T או דלתא T, מה שאתם רוצים. ואז אני רושם ככה, הפער הדיפלציוני שלנו הוא 90. לכמה שווה MPC? 0.8. מינוס דלתא T. זה אומר שבכמה צריך להוריד את המס? ב-112.5, זו תשובה נכונה. תשובה נכונה, שימו לב. מה שזה אומר, אם אתם רושמים את החצים, תראו איך אני מתחיל. בעצם אני מתחיל את הסיפור בצורה כזאת. אם אתה רוצה לעשות שיטת החצים, הסיפור מתחיל מתשלומי העברה. אני מגדיל תשלומי העברה, סליחה, מגדיל את TR, בכמה ראינו? 112.5. אני מגדיל תשלומי העברה ב-112.5. מה ישר קורה? המיסים יורדים בכמה? באותו גודל, ב-112.5. מה יקרה להכנסה הפנויה? תעלה. הרי העברתי תשלומי העברה, הכנסה הפנויה תעלה ב-112.5. מה יקרה ל-C? יעלה בכמה? ב-MPC, שהוא שווה ל-0.75 בדוגמה. כמה הוא שווה? 0.8, סליחה. 0.8. אז בכמה C יעלה? 90. בכמה AD יעלה? הנה, סגרתי את הפער הדיפלציוני. בעצם ברגע שהעליתי את תשלומי העברה ב-112.5, הורדתי את המס ב-112.5 וסגרתי פער דיפלציוני של 90. האם יש מישהו ששתיים לא ברור לו? שלוש. במידה ותיבחר הצעה שלוש, הצעה שלוש, אני מזכיר לכם, תקציב מאוזן, אפשר למחוק את זה? לא. עוד לא. אוקיי. נעשה את זה למטה. במידה ותיבחר הצעה שלוש, אני מזכיר לכם, מדיניות של תקציב מאוזן. מה צריך להיות הגידול הנדרש ב-G ו-T כדי להשיג את המטרה? במה אני משתמש? בנוסחה. מה הנוסחה אומרת לשלוש? אוקיי, אז אני מזכיר לכם, כל מה שכתוב פה על הלוח זה לשתיים, שאתם עדיין מעתיקים, אבל בכל זאת אני עושה את זה למטה. לגבי שלוש זה ייראה ככה. אנחנו בשלוש בתקציב מאוזן. זה שלוש. אנחנו בתקציב מאוזן. דלתא T שווה לדלתא G. אם אתה רוצה לדעת בכמה להגדיל את G ו-T, יש נוסחה שאומרת דלתא AD שווה לדלתא G כפול 1 מינוס MPC. האם אתה יודע את הפער הדיפלציוני? 90. האם אתה יודע את דלתא G? אותו אני מחפש, נכון? אני מחפש בכמה להגדיל את G. וכמה זה ה-MPC? 1 פחות 0.8. אתה מקבל שצריך להגדיל את G בכמה? 450. אבל האם רק את G אני מגדיל פה? גם את T. אני צריך להגדיל את G ו-T ב-450. שימו לב לחץ שאני עושה פה, אפשר לעשות חץ מאוחד כזה. אם אני מגדיל את G ו-T ב-450, בכמה AD יגדל? מה אני רושם על החץ? אז על החץ תמיד רושמים 1 מינוס MPC, נכון? 1 מינוס MPC זה ב-0.2, זה ב-90. אגב, מה יקרה ל-K? מה יקרה, סליחה, ל-Y? יעלה במכפיל הרגיל, נכון? שיצא 5, יעלה ב-450. אגב, מי שהיה מחשב פה, אני רוצה להעיר הערה, מי שהיה מחשב פה מכפיל תקציב מאוזן KG, אתם יודעים כמה הוא היה מקבל? הרי KG זה 1 מינוס MPC, תהיו איתי, כדאי לכם לדעת את זה. 1 מינוס MPC חלקי 1 מינוס MPC, כי יש לך MPI ששווה ל-0, היית מקבל 1, ותראו שהמכפיל שווה באמת ל-1. אתה מגדיל את G ו-T ב-450, בכמה Y גדל? ב-450, מכפיל שפה שווה 1. זו הייתה שאלה 2, האם היא הייתה בסדר? עכשיו תראו, שאלות 3 ו-4, תקשיבו לי בבקשה, שאלות 3 ו-4 לדעתי יותר קלות מ-1 ו-2, ולכן נשלח לכם פתרון מסודר היום שתוכלו להשוות ממש בעוד שעה קלה. פתרון מסודר. אנחנו בשבוע הבא, אחרי שבועות, חבר'ה, אנחנו עושים את הנושא של בנקים ושוק הכסף. מדובר שני נושאים אחרונים לבחינה, בנקים, כמובן, בנקים שוק הכסף זה נושא אחד, ומודל כללי ששבוע הבא רונית תעבור עליו, נושא שני. אתם תקבלו היום שיעורי בית בנושא בנקים, אז תעברו על השיעור של רונית בבנקים. אני בשבוע הבא, אגב, יחלק לכם סיכום שלי של בנקים. יש לי סיכום שהכנתי לבנקים, שלדעתי הוא סיכום שימצא את החומר הזה. מי שירצה הסברים יותר מפורטים לגבי בנקים, מוזמן להגיע לשעת הקבלה שלי, אבל שבוע הבא אני בעיקר אעשה קצת הסברים לבנקים, ואני אעבור לפתור שאלות אמריקאיות, שיהיה לכם
לחג. חבר'ה, שיהיה לכם חג שמח, נתראה שבוע הבא.